שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, אנחנו זמינים לצפייה ביוטיוב, באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה, צפו וגם שתפו. שימו לב מה קרה פה בחדשים האחרונים, השמאל טיפה התמהמה, אבל אז יצא לרחובות בכל הכוח והימם אותנו בימין, לא רק עם המספרים שבדיעבד חלקם התבררו כדיווחים כוזבים, אלא גם עם היצירתיות המדהימה, עם השנינות של הכרזות, עם המצגים האומנותיים חסרי הרסן והכל כך יצירתיים. לקח לנו זמן, אבל אז בזכות אנשים יוצא דופן כמו עורכת הדין תמר ארבל, גם אנחנו יצאנו לרחובות עם הפגנות יצירתיות ביותר, והיצירתית שבהם הייתה ביום חמישי שעבר, חפלה ליד הבית של אהרון ברק. שלום תמר. היי זיו, מה נשמע? חפלה? למה חפלה? וואי, יש כל כך הרבה סיבות, אבל אני חושב שכבר נגעת בראשונה. הימין במשך תקופה מאוד ארוכה לא עשה כלום. פשוט נשאר בבית, השארנו את המגרש לידי השמאל ונתנו להם לשחק, לא רק מול שער ריק, פשוט במגרש ריק. ואז היה צריך לצאת. ולא רק לצאת להפגין, כי לצאת להפגין לא באמת מעורר תשומת לב ועדים, לפעמים אתה צריך לעשות את הדברים קצת אחרת, אז אני פחות הולכת למחוזות הביזר, וכל מיני גלימות של שפחות אדומות או ארונות קבורה של ילדים, שמזעזע בעיניי, רצינו לעשות משהו אחר, שימשוך תשומת לב, אבל לבוא דווקא מהמקום של שמחה, של לחבר לשורשים שלנו ולמסורת שלנו, ומבלי לא להגחיך את העדה המרוקאית, לא להקטין אותה, אבל כן להביא משהו שהוא באמת, עשה את שלו אגב מסתבר, כי אם זו הייתה רק עוד הפגנה, מתחת לבית של אהרון ברק, לא היינו זוכים לסיקור תקשורתי ולכל כך הרבה תשומת לב. העובדה שבמשך ימים ארוכים התקשורת לא הפסיקה לעסוק בזה, מלמדת שכשאתה שובר את השגרה, אתה יכול גם להשתלט על השיח. אז צריך לומר, זה לא היה סתם חפלה, וגם עוד מדבר על שאלת הייצוג הדתי והמוזרות הזאת שתמונה בכך שעדה כל כך מפוארת כמו העדה המרוקאית לא זכתה מאז ימי קום המדינה לייצוג של שופט בבית המשפט העליון, עוד מעט ניגע בזה, אבל גם צריך לומר משהו נורא מעניין, כבר כשהתחילו הפגנות הימין ב-2018, עוד בדיבור על כתב החשדות של מנדלבליט, הגעתי להשתתף בהפגנות, לדבר בחלק מהן, ושמתי לב למשהו נורא מעניין, והוא האנרגיות החיוביות המטורפות. אנשים באו למחות, להביע את הכעס שלהם, אבל הם שמחו, הייתה כל כך הרבה שמחה באוויר, ולכן זה דבר אחד להביא מרוקאים, להפגנה של מרוקאים, אבל וואלה, באים להפגין ועושים חפלה, מביעים שמחה. איך את מסמירה שלמרות שאנחנו כועסים ועצובים על מה שקורה, על חוסר העונים שמפגינה הממשלה שבחרנו, עדיין מגיעים לרחובות עם חיוך גדול על הפנים ומוזיקה שמחה? אז אני אומר לך שרואים את זה לא רק באותה חפלה מרוקאית שעשינו, כי מי שנכח בהפגנת הימין, הפגנת המיליון בירושלים, הייתה שם אווירה פשוט של שמחה מדבקת, של אחדות, שירים שמאחדים את כולם, אנשים יצאו ורקדו והשתוללו, ובאמת היה שמח, וכן אנחנו מאוד כועסים, אנחנו מאוד מתוסכלים מהקפאת החקיקה, אנחנו מאוד חוששים מכך שהרפורמה לא תעבור, שהאלימות של השמאל תנצח, ועדיין יש משהו, יש דבק במחנה הימין. אתה לא רואה את זה בשמאל, אני אתן לך שתי דוגמאות. אתמול הייתי בפעם השנייה בקפלן, הלכנו גם בשבוע שעבר, אביעד אברהמי ואני, וגם אתמול, לראות מה באמת קורה בקפלן. מספרים לנו על הפגנות של מאות אלפי אנשים, ואיך בעצם הם מנצחים את איך המחאה שלהם בעצם מנצחת את עריצות הרוב, והיינו שם אתמול, ומעבר לאווירה, באמת, אווירת נחאים שיש שם, אתה רואה שאין שם דבק. מצד אחד אתה רואה אנשים שטוענים שהם אחים לנשק, ונלחמים על שוויון בנטל, ומצד שני באותה הפגנה בדיוק, אתה רואה את אלה שמסתובבים עם דגלי אשף, וקוראים די לכיבוש, והם בכלל חושבים שלא צריך צבא. ראינו מצב שבו אנשים שמגיעים עם אידיאולוגיות, כמה שאפשר לכנות את זה אידיאולוגיה, שונות לגמרי, בלי דבק שמחבר ביניהם, למעט אולי אחד להפיל את הממשלה. שום דבר שקשור ברפורמה. גם כשהיינו ביום חמישי מתחת לביתו של אהרון ברק, המשטרה דאגה להפריד בין מפגיני הימין למפגיני השמאל, לנו היה מתחם משלנו, עם מוזיקה מאוד מאוד שמחה ואווירה באמת, שאי אפשר היה להתעלם ממנה,
ואם הלכתם לראות מה קורה בצד השני, הייתם רואים שאפיינו את ההפגנה שם כמה דברים, זמבורות, קריאות בושה, וקריאות דמוקרטיה, זהו. אז אני חושבת שזה מאוד מלמד על מה שקורה בתוך המחנה. מחנה הימין יש לו באמת דבק, יש לו ערכים משותפים, יש מה שמחבר בינינו, חילוניים, דתיים, חרדים, בשמאל לא רואים את זה. בשמאל מה שמאחד אותם, לצערי, זו שנאה, בעיקר שנאה למשפחת נתניהו ולבנימין נתניהו, ושנאה שאנחנו רואים אותה בחודשים האחרונים ביתר סט, לציבור הדתי והחרדי, וזהו. וכשאתה מונע משנאה, שום דבר טוב לא יכול לצאת מזה. אז קודם כל, תמר, נגיד לך כל הכבוד על המונולוג, הייתה לנו פה מאחורי הקלעים איזושהי תקלה קטנה שעזרת לנו לפתור אותה באמצעות דיבור שהיה גם מאוד מאוד לעניין וגם ממושך. הבטחתי לענת בקונטרול שאני אספר איך הייתי חצי מרוקאי לחמש שנים. נגיד שהזמנת אותי, תמר, לדבר בהפגנה, ושמחתי להגיע, והאנרגיות היו מטורפות, באמת, היה תענוג להעביר את המסר הכל כך נוקב הזה, אז מה לכהן בבית הקברות, ומה לאשכנזי שקוף בהפגנה של מרוקאים? התשובה היא קודם כל שהסיפור הוא לא באמת הדתי, בסוף הסיפור הוא שמסתתר מאחורי הייצוג, הרי בואי, אם כל השופטים היו, אני יודע מה, אשכנזים, מאותו מחוז ספציפי בריגה, אבל בית המשפט שלנו היה יודע לעשות צדק ולשפוט לפי החוק הדמוקרטי שמתקבל בכנסת, אז השאלה אם יש או אין מרוקאים לא הייתה חשובה בכלל, אולי זה היה קצת לא נעים, אבל זה היה בעל חשיבות משנית. העובדה שבית המשפט פסח על העדות הללו והגיע למסקנה שאנשים שהם משפטנים חשובים מאוד, אפילו היו משפטנים בכירים במרוקו ואז עלו לישראל, לא מספיק טובים כדי לכהן בבית המשפט, היא הסיבה שבגללה הפגינו. הסיפור האישי שלי הולך בערך ככה, תשמעי תמר, את אוהבי את זה. לפני כמה שנים, אמא שלי ואח שלי נסעו לטיול שורשים בטרנסילבניה, שזה אזור שלפעמים הוא בהונגריה, לפעמים ברומניה, תלוי לאיזה כיוון נושבת הרוח באותו עשור, והלכו לחפש את השורשים של המשפחה, והם גילו משהו נורא מעניין. הם הגיעו לבית הקברות בעיירה, וראו שכל השמות הם בדיוק, תמר, מה שאת מצפה מעיירה כזאת, שמות כמו קרקובסקי, שמות כמו יעקובוביץ'. עכשיו, שם הנאורים של אמא שלי הוא יעקב, לא יעקובוביץ', ושם הנאורים של סבתא הוא שמעון, לא בן סימון או שמעונוביץ' או משהו כזה. וזה היה נורא מוזר, כי זה לא הסתדר עם שמות המשפחה שראו שם בבית העלמין. אז אמא שלי ואח שלי הלכו לארכיון הקהילה ופגשו שם איזה זקן יהודי חביב, שסיפר להם את הסיפור הבא. הוא אמר, תראו, לפני הרבה שנים היה רבי מסעוד, שהיגר מסוריה למרוקו על גבי מחצלת, ולכן קוראים לו אבו חצירה. החציר הזה מחצלת, אבו חציר הבא למחצלת, זה רבי מסעוד, והוא הגיע למרוקו, ושם היו לו שני בנים. האחד קראו לו רבי יעקב, ייסד ישיבה חשובה, ישיבת אביר יעקב, והשני קראו לו רבי שמעון, ורבי שמעון אפס היה קצת פחות גדול בתורה, הוא הלך להיות השדר, השנורר, נסע בכל אירופה להביא כסף לישיבה של האח שלו, והוא הגיע באיזשהו שלב לטרנסילבניה, פגש שם בחורה יהודיה נחמדה, התחתן איתה, ואתם הצאצאים שלו. ואמא שלי ואח שלי חוזרים לארץ עם הסיפור המדהים הזה, ואני אומר, אני לא סתם מרוקאי, דם כחול, אבו חצירה, קרוב משפחה של הבבא סאלי. ככה אני מסתובב לי בעולם והכל. אחרי כמה שנים אני עובד ברבנות הראשית, אני נכנס לחדר של הרב עמר, שהיה אז הרב הראשי, ואני רואה במבואה על השולחן בחוץ, 9 כרכים של אנציקלופדיה, תולדות משפחת אבו חצירה. שואל את המזכירה, מה הסיפור? היא אמרתי, כן, מי שחיבר את האנציקלופדיה נמצא עכשיו לבקש הסכמה מהרב. חיכיתי כמה דקות, יוצא האדם הזה מהרבנים של הישיבה בנתיבות, אני מספר לו את הסיפור שסיפרתי עכשיו, הוא אומר לי, תשמע, זיו, זה סיפור מעניין מאוד, תקשר אליי עוד שבוע, אני אחזור אליך עם עוד מידע. עובר שבוע, אני מתקשר אליו, הוא אומר לי, תשמע, זה סיפור מעניין מאוד, לא היה ולא נברא. באמת, רבי שמעון הגיע לטרנסילבניה ופגש שם בחורה יהודיה נחמדה, אבל הוא חזר איתה למרוקו. וככה עברו 5 שנים שבהן הייתי מרוקאי, והיום אני כבר לא. זה הקשר שלי לעדה המרוקאית. אז אני רוצה להגיד שהקשר שלך לעדה המרוקאית הוא מעבר לקשר דם. אני חושבת שזה גם מסר שלי היה חשוב להעביר בשבוע שעבר בהפגנה. אני אמרתי, הפגנה, מחאה, מחאפלה. מדי שנה אנחנו עורכים מימונה, ומימונה זה חג של בית פתוח, שכולם מגיעים, בלי הזמנה. והוא מסמל אחדות, והוא באמת מסמל ביחד. וזה גם היה אחד הדברים שהיה חשוב לי לדבר עליהם, כי בסופו של דבר יש לנו מדינה אחת, למרות שיש קומץ שמנסה לפלג אותנו לשתי מדינות, ישראל ויהודה,
זאת המדינה שלנו, זאת הדמוקרטיה שלנו, זה הצבא שלנו, זה השכול שלנו, זאת הרפורמה של כולנו. גם אם אנחנו לא מסכימים על המתווים ועל הוועדה לבחירת שופטים, בסוף יש לנו מדינה אחת ואנחנו רוצים לחיות פה ביחד. אז זה גם משהו שהיה חשוב לי להעביר בשבוע שעבר. והדבר נוסף, ונגעת בו והוא חשוב, זה לא עניין של שופט מרוקאי או שופט מזרחי. אנחנו רוצים בית משפט מגוון. אנחנו רוצים בית משפט מגוון גם מבחינת חרדים, חילונים, יהודים, ערבים, שמרנים וליברלים, כי ביום שבית המשפט העליון יהיה מגוון, כבר אולי לא בטוח שנצטרך פסקת התגברות, כי נוכל לסמוך על בית המשפט שאם חוקים מסוימים או הכרעות מסוימות יגיעו לפתחו, הוא באמת יכריע בצורה שמשקפת את רצון וטובת הציבור בכללותו, גם את הרוב, גם את המיעוט. כשבית המשפט העליון פוסק, כמעט תמיד אנחנו יודעים מה הוא עומד לפסוק, כי הוא כל כך צפוי מראש, אנחנו מבינים שיש בבית המשפט בעיה, יש בעיה קשה של היעדר שוויון, של חוסר ייצוג למגזרים מסוימים, ובגלל זה אנחנו כל כך נלחמים לשנות את זה. והעניין של שופט מרוקאי הוא סימבול, והוא נעשה בתגובה לאמירות השערורייתיות של הנשיא בדימוס ברק, גם על כך שהוא לא מצא שופט מרוקאי לעליון, וגם על כך שהמרוקאים טיפלו יפה באבא שלו. אז המרוקאים הם לא רק מטפלים סיעודיים, והם לא רק חפלה וצהלולים, למרות שאין שום בעיה עם חפלה ועם צהלולים, להפך, ועם שמחה. להפך. אין בזה שום דבר שמקטין או מבזה. אני לא עשיתי את זה מתוך רגשי נחיתות, אלא מגאווה מאוד מאוד גדולה. אני חושבת שזה הדבר מעולה שעשינו, אני עומדת מאחורי זה, וכשאני רואה את התגובות שקיבלנו מאז יום חמישי, אני משוכנעת שעשינו את הדבר הנכון. אין ספק. ומכאן הימים צריך לצאת ולהמשיך להפגין. אז זהו, זאת השאלה הבאה שלי, תמר. אני חייב לשאול, מה התחנה הבאה, מה ההפגנה היצירתית הבאה שאת והחברים במטה 64 מארגנים לנו? אנחנו לא הולכים לחשוף את הכל. אני רק יכולה לומר שזה לא יהיה רק הפגנות רגילות. הפגנות, אגב, זה אחלה וזה חשוב. אני רואה את העבודה שלנו היום במה שאנחנו עושים במטה בשני אופנים. אחד זה בעצם איזשהו סוג של בית לארגוני הימין, ניסיון שאני מקווה שגם יצלח להביא לשיתוף פעולה בין ארגונים רבים וטובים שיש לנו בימין, לעשות דברים יחד כדי לקדם בעצם את האג'נדה שלנו. והדבר השני הוא לעשות דברים אולי לא מאוד מאוד גדולים מספרית ואולי לא מאוד מתוקצבים, כמו שאנחנו רואים במחאת קפלן, נגדי הרפורמה, כן, שאנחנו רואים את התקציבים שנשפחים שם, אבל כן לעשות דברים אולי בצורה קצת אחרת, אז מחכות עוד הפתעות בקרוב, ואני מקווה שנמשיך ככה להוציא את הציבור הימני בידיים, ברגליים, ולא רק בטוויטר וברשתות, שזה חשוב, אבל זה לא מספיק. תמר ארבל, עבודה חשובה ביותר, את והחברים במטה 64, תרבחו ותסעדו, ובאמת יישר כוח על העבודה כל כך חיונית הזו. תודה רבה זיו, תודה לכולם. ואתם צופות וצופים יקרים, נזמין אתכם להצטרף אלינו לתכנים נוספים בערוצי יוטיוב, באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.